אבל הוא מאוד נאחז באגו וברצון שלו, שהוא להיות בלי אגו. והאדם לא מבין שכל זמן שיש לו רצון עצמי למשהו, כלשהו, ותודעה עצמית כלשהי, הרי שהוא עדיין נאחז באגו שלו. כן, מה זה אומר? שהוא נאחז בקטע של, של להיפטר מהאגו, והוא לא מבין את זה. זה כמו שבקום להיפטר, תעצים את האגו, אתה אומר. לא, אני עוד לא אמרתי כלום. אני אמרתי, הבן אדם חושב... כל עוד יש לו רצון עצמי, איזשהו רצון, הוא עדיין אחוז באגו. אנחנו עוד לא הגענו למה כן צריך לעשות. מה כן צריך לעשות זה בעוד שתי פסקאות. אנחנו כרגע, בזה שתבין שללחם באגו זה קשקוש. כי ללחם באגו אתה בעצם נאחז ברצון להשתחרר מהאגו. אז בעצם עושה איזשהו דבר. זה אגו אחר, כן. זה בעצם מה שאתה שאלת אותי קודם. דומה. נכון, אמרת, מה זה עוזר? החלפנו צריך אחד בצריך אחר, נכון? זה דומה. יפה. אלא אם כן, יש צריך מסוים שיוציא אותך מהצריך לגמרי. זה לא יוציא אותך מהצריך לגמרי, זה יקדם אותך, אבל זה לא. יש תהליכים שבסוף זה מוציא אותך מהצריך לגמרי. והאדם עצמו רוצה לקרוא, מישהו פה? כן, והאדם עצמו... והאדם עצמו לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. כי אני לא יכול להעלים את עצמו. באמצעות כוחו של עצמו, של עצמו. כי ברגע שאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, הרי שממילא האדם לא באמת העלים את עצמו לגמרי. ומי שלא קיים כלל, הוא לא יודע, גם לא את זה שהוא לא קיים כלל, אלא אין שום ידיעת עצמי כלל. פה זה בעצם מדבר על הלבוש הפנימי של אלה שמנסים להעלים את האגו במובן הרוחני יותר. כל התהליך שאתה דיברת קודם על להעלים את האגו, אל תגיד רק לי מגיע, מגיע גם לאחרים, זה בעצם לבוש של תהליך פנימי אחר של הרצון להעלים את עצמך, של הרצון להעלים את הנפרדות, אוקיי? כן, דיברנו על זה פעם על מדיטציה של ה... זה בדיוק על זה. כן, של קבלה או של... שאתה כאילו מעלים את עצמך. אבל אף פעם פתאום מהאש, והסורת, אז הוא קופץ. רגע, אבל כתוב פה משהו אחר, ברמה הלוגית, לא אכפת לי מהאש. כי ברגע, האדם, מה כתוב? האדם לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. למה? כי אני לא יכול להעלים את עצמו באמצעות כוחו של עצמו. אלא תסביר לי. כן, למה? אני לא יודעת, אני חובה שאני מבינה את זה, אני לא יודעת להסביר, האני שלי לא יכול להעלים את האני שלי, למה שהאני שלי יעלים את האני שלי? לא, למה, גם אם הוא ירצה הוא לא יכול. אני אגיד לך, כי אם זה אני, אז אני לא שניים, אז אני את מי להעלים? אין לי את מי להעלים, אני זה אחד. אז אין לי את מה להעלים ואת מי להעלים. אם אני זה אחד, אז אין את מי להעלים, כן, אבל לא מדברים על אני זה אחד, אנחנו מדברים על משהו אחר. אלה שאומר אני ולא אני זה שניים, אז הוא אומר בוא נעלים את ההפרדה. אבל הכוח של העלמת ההפרדה זה עצמו הפרדה. תסביר אותה. כל הזמן שאדם עושה משהו בכוח עצמו, הוא אומר, אני מעלים, אני, לא משנה איפה, אומר, אבל הוא שומר, הוא אומר, אני זה כבר בעיה. צורה. אז, וזהו, הוא תקוע. תסתכלו מה כתוב. ברגע שהאני איננו, בוא נניח שבן אדם אומר, אני לא קיים. הגעתי למצב של ביטול התודעה. נגיד אמר את זה. אבל ברגע שהאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, זאת אומרת, אם אתה הצלחת להעלים את עצמך בגלל פעולה שהכוח שלה זה עצמך, אתה עשית... הרי שלמלא אתה לא באמת העלם את עצמך. כאילו, כי אתה גורם לעצמך להרגיש שאתה קיים. אתה מרגיש שאתה קיים באחוז מאוד קטן, ברוב האחוזים אתה חושב על משהו אחר, אז אתה אומר, אני לא קיים. לא, לא, אבל אתה עדיין קיים. כי אתה, המחשבה שלך, מסתכלת לשם ולא לשם. זה כמו לדוגמה, נגיד שבן אדם נגיד חותכים לו את היד, ואז הוא יעלים לעצמו את האגו. מה הוא יעשה? הוא נגיד יחשוב על משהו אחר, יתנתק מהתחושה של הגוף. אבל הוא לא העלים את האגו, כאילו העלים את האגו, אבל הוא לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי בסך הכל חשבת על משהו אחר. לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי אתה תמיד, אתה מניע את התהליך. זה הישות שלך, גורמת לך להיעלם, אבל אתה עדיין עושה את זה, אז אתה לא נעלמת. השאלה למה, השאלה שאני שואל, האם צריך להיעלם? זה טוב לא להיעלם? האם זה מה שחק? לא דובר על זה, לא דובר על זה, זה לא נושא השיחה. דובר שאי אפשר? בהתחלה דובר, בהתחלה נאמר בפירוש, שהנושא השיחה הוא לא האם צריך להיעלם או לא. רק קודם כל תבין למה זה המריבה שכן להיעלם לא תעבוד לך.
תמיד שזה לא עובד בכלל. זה לא עובד, זה הפואנט. אולי צריך, ואולי באמת צריך. אחר כך נסביר לך איך, אבל זה לא הנושא כרגע. כרגע הנושא זה שתבין שאי אפשר. ובכל זאת אפשר. ברור שהכל אפשר. ומי שלא קיים כלל, נו, ומי שלא קיים כלל, תסבירו. הוא לא יודע. הוא לא יודע שהוא לא קיים. אבל השם שהוא לא יודע. זאת אומרת, אם אתה היית בחוויה שאתה לא קיים, אז היית קיים. כי חווית השם.